אנחנו כל כך כועסים על הכבוד שלנו. כל כך כועסים שפוגעים בכבוד שלנו. לפעמים אני רואה אנשים שכועסים שפוגעים בכבוד שלהם. זה בשיעור הבא, ככה, מחר אני אדבר על זה, אבל משהו קטן רוצה לתת לכם. אמר הזוהר הקדוש, כותב, אם קמו עליך, שב! אבל אם קמו על אביך ועל תורתך, קום ואל תשב. קמו עליך, שב. על התורה שלך, אמפיית, איזה תורה? לא, שב, שב! אבל אם קמו על התורה של בורא עולם, אל תשב. יש אחד, רשע מרושע, שבתוכנית שאני לא יודע איך אנשים רואים אותה, אני לא יודע איך אנשים רואים, השם יחזיר אותם בתשובה, אני... אבל יש איזה אחד, כנראה שהוא שונא דת וישראל, וכנראה שאלה שעושים את התוכנית הזאת יותר שונאים דת וישראל. יש תוכנית שהתחילה לא מזמן, ימים, נקראת הישרדות. ובתוכנית הזאת היה שם בחור שרצו להדליק אש, לא היה עם מה להדליק, אז הוא הציע בוא נדליק את האש עם תהילים. לא נתנו לו? לא נתנו לו, הייתה שם מישהי שאמרה, מה זה, זה הדת שלי, איך אתה ככה מדבר? מה זה, זה אמר לה, לא, צחקתי, זה היה בהומור, אמר לה, על דברים כאלה לא צוחקים. אבל בפרומו של הישרדות, שידרו שהוא רוצה לשרוף ספר תהילים. ואתה יודע מה אני אומר? את מה שאמר היום חבר הכנסת, איך קוראים לו מהליכוד? דודי? דודי אמסלם. רוצה להגיד לכם משהו. אני אומר לך, האיש הזה קנה עולמו ברגע. הוא לא חובש כיפה, אבל יש לו דעות של אהבת השם וישראל. תקשיב, אני רוצה להגיד לכם משהו על האיש הזה. והוא אמר דבר שאני אומר אותו, אמרתי אתמול. אמרתי אתמול לאמא שקברה את הבת שלה, אמרתי, אני רוצה להגיד לך מה כואב לי. אין ערבי שידבר על לשרוף קוראן. הן נוצרי שיגיד לפקוע באפיפיור או בניו בייבל שלהם. אין דת בעולם שיקום מישהו מהדת שלהם, החילוני, ויפגע בדמות רבנית. לא תשמע בחיים שום מוסלמי אומר לך לזרוק את הקוראן או לשרוף מסגד. אין אצלהם את זה, יש להם כבוד לדת. ואצלנו יהודים, לא יהודים, זה ערב רב, בעלי התוכנית, מי שהפיץ את הסרטון הפרומו הזה, מפיצים פרומו שידליק את כולם. למה? כי היה שם בחור שרוצה לשרוד על ידי שהוא רוצה לשרוף את התהילים של דוד המלך הקדוש. אתה יודע מה? עזב את הבחור. איך אפשר לשדר את זה? איך אפשר לראות את הערוץ הזה? איך אפשר לראות תוכנית כזו? איפה הלב? וכולם שותקים. קם אחד, דודי אמסלם, השם ישמור אותו, יהודי פשוט, אמר דבר הכי יפה בעולם. איך אפשר לתת יד לדבר כזה, לבזות ספר קדוש, תהילים הקדוש, שלכל יהודי, לגויים יש אותו בכיס. ואני אומר לכם, מלכות תהפוך למינות. כל המלכות הזאת יש לה כפירה. כי אם היה אומר שם בהישרדות, בוא נשרוף ספר קוראן, היו כותלים אותו בהישרדות, ולא היו מפיצים את מה שהוא אמר לעולם. אבל תהילים אפשר להגיד. על התורה אפשר לצחוק. את התורה אפשר לשרוף. את התורה אפשר לבזות. את תהילים אפשר לבזות. בני תורה אפשר לבזות. תורה אפשר לבזות. אבל קוראן? לא. ואני גאה בערבים. אני גאה במוסלמים. שלא ייתנו שיבזו את הדת שלהם. לא ייתנו שיבזו את הרבנים, את השייחים שלהם. הם לא ייתנו, יש להם כבוד לדת. בין הוא חילוני, בין לא, הוא מכבד את הדת שלו. קנה את עולמו דודי אמסלם. קם ואמר, לא ייתכן שדבר כזה יתקיים. אני מבקש להוריד את הפרומו, להוריד את החלק, וקם והתקומם עליהם. בלי כיפה וזקן. וזה מה שאומר הזוהר, אם קמו עליך, שב! אם קמו על אלוקים שלך, קום ואל תשב, שאתה מבניי אתה. אתה אוהב את השם אתה. כועס על הכבוד שלך. תכעס על כבוד השם, לא על שלך. כי כבודך הוא כלום, וכבוד השם הוא הכל בעולם, בעולמך. אני רוצה גם פה להגיד, ברך את האיש הזה, דודי אמסלם, שהשם ייתן לו ברכה והצלחה. על שיקם מתוך כולם, ויגן על כבודה של תהילים, של דוד ושל התורה.